Mal an. קיבלתי הבוקר חדשות לא להיט. מה? ביטלו לי את זה. ביטלו לי את החוזה עם החברה שלי שם. בקיצור, אתה גם עובד חוזים כזה, נכון? כאילו, פרויקטים. פרויקטים, לא חוזה. לא, לא חוזה עם החברה שלך, סתם אם עכשיו, לא יודע, יבטלו את כל הצים או משהו, זה כאילו... צריכים למצוא לכם משהו חדש, אם לא... כן, בעצם ביטלו בפעם האחרונה. כן. טוב, ביטלו לי את הפרויקט שהייתי בו כבר... 3.5 שנים עכשיו? והמצב אצלנו לא טוב, כאילו, אין פרויקטים חדשים. נכנסו ממש לעצירה בגלל כל המצב כאילו בארץ וה... מלא מלא חברות בכלל עם המצב הכלכלי וזה. הבוקר קיבלתי הודעה ש... עוד חודשיים הם יחפשו פרויקטים אחרים, אבל תכלס לפי מה שקורה בערך בחצי שנה האחרונה, כל מי שנגמר לו הפרויקט או שמורידים לו אחוזי משרה או שמפותח. צריך לחפש משהו אחר. רגע, לא, רגע לנו. לאן אתה רוצה ללכת? רגע, אבל צריך לסיים את הרובוט פה, נכון? חייב, הנה. הנה. תראה, נפלה לו קובייה. עכשיו הוא יעשה ריבוע. רגע, עכשיו הוא יבוא שוב פעם. רגע. אז מה אתה מחפש עכשיו עבודה כאילו? אני צריך עכשיו לפני 10 דקות להתקשר אליי מהמשרד שלי. להגיד שלא מעריכים את הפרויקט הזה והם יתחילו לחפש, אבל תכלס. תכלס, העתיד די ידוע מראש.
Thank you.